שלום לכולם, אנחנו בתרגול מספר 2 במכניקת זורמים. היום אנחנו נתמקד בתכונות של הזורם. נדבר על הצמיגות, על הצפיפות ועל מאמצי הגזירה. אני מאמינה שדיברנו על חלק בתרגול ראשון. אני אתחיל בתזכורת קצרה. הצפיפות. הסברתי לכם בתרגול ראשון שהצפיפות היא כמות המסה ליחידת נפח, נכון? ואפשר לחשב אותה על ידי M חלקי V, מסה חלקי נפח. הצפיפות תלויה בלחץ ובטמפרטורה, ואמרתי לכם גם שחומר שצפיפותו גבוהה, זאת אומרת שהחומר הוא בלתי דחיס. מה דיברנו עוד? דיברנו על צפיפות יחסית או סגולית. צפיפות יחסית, אני אכתוב לכם את זה. SG קוראים לה, היא הצפיפות של החומר, חלקי הצפיפות של המים, בטמפרטורה של 20. למה? שנייה. H2O, טמפרטורה של 20. זה איזשהו מדד יחסי שבחרו למדוד. כאילו, היא צפיפות ביחס לצפיפות של מים בטמפרטורה של 20. אם אני אומרת שצפיפות יחסית של חומר היא X, אז זה X, ואני רוצה לדעת מה הצפיפות שלו, כאילו, לא הצפיפות היחסית, הצפיפות של המסה הרגילה קוראים לה צפיפות מסה, ה-rho. אז אני פשוט אכפול בצפיפות של המים בטמפרטורה של 20. שימו לב, כשאמרתי בטמפרטורה של 20, הוכחתי שזה כן תלוי בטמפרטורה. מה יש לי עוד פרמטרים שכדאי לדעת? או תכונות, יותר נכון להגיד תכונות. משקל סגולי. מה זה משקל סגולי? זירו, פשוט, הצפיפות, מכפילים אותה בגרביטציה. קוראים לה גמא. בסדר? משקל סגולי הוא יחס בין משקל לנפח. זה כאילו היחס בין מסה לנפח, שזה הצפיפות שהייתה לנו, כפול הגרביטציה. mg חלקי v. עכשיו, צמיגות. גם את הצמיגות הסברתי לכם בתרגול ראשון. הצמיגות נמדדת בפסקל כפול סקנד. זה היה בקילוגרם למטר בשלישית. הצמיגות מתארת את ההתנגדות הפנימית של הזורם לזרימה תחת מאמץ גזירה. למה יש לי מאמץ גזירה? כי מדובר בחיכוך בין שכבות חומר אחד בשנייה, וזה בעצם המאמץ של הגזירה. הצמיגות גם תלויה בתנאי הסביבה, היא גם תלויה בהעלאת או בהורדת הטמפרטורה. עכשיו, שימו לב, לה קוראים מיו, הצמיגות, ואני רוצה להגיד לכם משהו שכדאי לכם לזכור, זה מיוחד, שהעלאת הטמפרטורה, אם אני מעלה את הטמפרטורה, בואו לא נשים פה את החץ, אם אני מעלה את הטמפרטורה, מה קורה לצמיגות? אז מסתבר שזה תלוי. העלאת הטמפרטורה מורידה את הצמיגות של נוזל, ומעלה את הצמיגות של גז. אז את זה תזכרו. בסדר? עכשיו, חומר הצמיגות של ניוטון הוא חומר, בסדר? חוק הצמיגות של ניוטון הוא חוק שאומר שעבור רוב הזורמים, שנקראים זורמים ניוטוניים, הקשר בין כוח הגזירה ושיפוע פרופיל המהירות הוא ליניארי. שוב, אני חוזרת על זה, כוח הגזירה, שזה טאו, כוח גזירה זה טאו, שמחשבים אותו על ידי df ל-da, זה כוח חלקי שטח, אבל עבור דיפרנציאלים קטנים, אנחנו במים, אנחנו בחלקיקים, אנחנו בנוזלים, בגלל זה, ושיפוע פרופיל המהירות זה כאילו du ל-dy.
U זה מהירות בכיוון X במקרה הזה, ו-Y כי המהירות תלויה בגובה. אם אתם זוכרים, שכבות גבול, שוב, למדנו את זה בתופעות, ומי שלא למד, זה לא קריטי. וזורמים שמקיימים את הקשר הזה, שיש להם צמיגות גבוהה, הם זורמים מניוטונים. בסדר? בסדר. יש עוד מונח שקוראים לו צמיגות קינמטית. הצמיגות הקינמטית היא פשוט הצמיגות הרגילה מחולקת בצפיפות. ויש לי נוסחה שאני רוצה שתכירו אותה, קשר בין השתנות הזווית גמא בזמן לבין שיפוע פרופיל המהירות. כמובן זה קרוב לזוויות קטנות, ואני תכף אסביר לכם איך זה בדיוק, אבל כוח הגזירה, במקרה שלנו, בזורמים, אפשר לחשב על ידי טאו שווה מיו, הצמיגות שלנו, כפול גמא דוט. כאשר גמא דוט היא ה-du ל-dy. אז מה שאמרתי, זורמים ניוטונים מקיימים קשר ליניארי בין כוח הגזירה, שזה טאו, לבין שיפוע פרופיל המהירות, du ל-dy, וזה אכן מה שאני רואה פה. הנה, זה הטאו שלי, וזה השיפוע, זה ה-du ל-dy. אז אכן יש ביניהם קשר ליניארי, וקבוע הפרופורציה הוא מיו, או הצמיגות. מקווה שעד עכשיו הכל היה ברור. אנחנו מתחילים עם השאלות. טוב, שאלה ראשונה. מה שוקל יותר, קילו פלדה או קילו נוצות? חידה שבטח כולכם שמעתם, כולכם עניתם נכון או לא נכון, יש חלק שענו בסדר, חלק שפחות, אבל רובכם יודעים שהמשקל של קילו נוצות זהה למשקל של קילו פלדה. שניהם שוקלים בדיוק קילו, נכון? התשובה לאלף היא אותו דבר. אין חומר ששוקל יותר מהשני. למה? כי אני מדברת על משקל, לא על משקל, על מסה. נוצות שווה לאחד, זה מה שהם אמרו קילו פלדה, והם פלדה, סליחה, קילו נוצות ואמרו קילו פלדה. זה אחד וזה אחד, זה קילו וזה קילו. התשובה היא אותו דבר. כששואלים מה שוקל יותר, ואז אומרים קילו, זה איזושהי הטעיה. אנחנו יודעים כשאנחנו עולים על המשקל ובוכים, כי אנחנו שמנים, אנחנו מסתכלים על קילוגרמים, וזה המסה. זה לא המשקל, זה המסה. אז מה שונה פה שעולים בסעיף ב'? התשובה היא הנפח. וזה בעצם הסיבה למה הרבה אנשים טועים בתשובה. הסיבה היא שאנחנו יודעים שבנוצות הן קלות, ושפלדה, החומר הזה של פלדה הוא הרבה יותר כבד. אנחנו מדמיינים שיש לנו שתי קופסאות זהות, אחת מלאה בנוצות, שנייה בפלדה. במקרה כזה ברור שהקופסה שמכילה פלדה תהיה כבדה הרבה יותר. זה בגלל שמשקל הסגולי, שזה המשקל ליחידת נפח, שזה הצפיפות במילים אחרות, של פלדה גדול הרבה יותר מזה של נוצות. אבל שימו לב, החידה עוסקת במשקל, ולא במשקל סגולי. כדי להגיע למשקל של קילו נוצות, נצטרך למלא כרית שלימה בנוצות, ואולי אף יותר. וכנראה שלא נצטרך הרבה ברזל כדי להגיע למשקל של קילו, נכון? הנה. אנחנו רואים פה בציור שיש לי משקל ידני, קוראים לזה, לא יודעת, אבל משקל שיש לי פלדה ונוצות, יש לי כמות קטנה של פלדה, וכמות, או בוא נגיד נפח יותר גדול של נוצות. הצטרכתי נפח יותר גדול. קילו הנוצות תפס לי הרבה יותר מקום מאשר קילו הברזל. אבל בסוף רואים שקילו נוצות וקילו ברזל שוקלים אותו דבר. הם שוקלים קילו. וזה בעצם הקטע. אם אנחנו מחפשים את הנפח של קילוגרם אחד, הנה, זה מה שכתוב לכם פה, נפח של קילוגרם אחד,
אם זה פלדה זה 0.000125, ואם זה נוצות זה 0.033. הנפח של הנוצות גדול כמעט פי 250 מהנפח של הפלדה. אז מה ששונה פה הוא בעצם הנפח. עכשיו, שואלים אותנו בסעיף ג' מה כבד יותר, פלדה או נוצות? עכשיו אנחנו נרצה לנקות מהחומרים את האפקט של הנפח שלהם. לא שום קשר לאפקט. אנחנו נסתכל עכשיו על התכונה הסגולית של החומר. תכונה סגולית, זאת אומרת תכונה אופיינית שלו. למשל, אצלנו תכונות סגוליות זה כמו צבע עיניים, צבע שיער, משהו אופייני, משהו מאפיין. עכשיו, התכונה הסגולית שנסתכל עליה היא אכן הצפיפות, שהיא מסה חלקי נפח. אני אחשב את הצפיפות עבור כל אחד מהחומרים. עבור הנוצות יש לי קילוגרם אחד של נוצות, ויש לי 0.033 נפח, מטר בשלישית, ואני מקבלת 30 קילוגרם למטר בשלישית. צפיפות המסה של הנוצות. עבור פלדה יש לי גם 1 קילוגרם, אני מחלקת בצפיפות, בנפח 0.0000125 מטר בשלישית, אני מקבלת כמעט 8,000 קילוגרם למטר בשלישית. עכשיו, סעיפים ב' וג' אפשר להגיע, אם כבר יש לי משקל של פלדה, למשל, משקל קילוגרמים של פלדה, לא משקל, מסה, אם יש לי את המסה של פלדה, אני יכולה לדעת את הנפח, אני יכולה לחפש באינטרנט מה הנפח של 1 קילוגרם פלדה, ואני יכולה לחפש את הצפיפות. אפשר להגיע מהצפיפות לנפח, ומהנפח לצפיפות. וב' וג' זה היה ככה. בב' היה לנו, לא היה לנו, היה לנו רק את המסה, מצאנו את ה-V, אנחנו יודעים, כאילו, לקחנו את זה כנתון, שנפח של קילוגרם אחד זה ככה וככה מהפלדה, וככה וככה מהנוצות, ולכן יש לי נפח יותר גדול עבור הנוצות. בג' מצאנו את הצפיפות, כאילו, יישמנו את הקשר הזה, שבין המסה שיש לנו בסעיף א', והווליום שיש לנו בסעיף ב'. בסדר? עכשיו, סעיף ד'. סעיף ד' כתוב בניסוי מתרגול ראשון, מה משקל הנוזל גליצרול היה, ומה משקל כדור הפלדה. אתם זוכרים שבשאלה הראשונה היה לנו ויסגומטר, שהיה שם כדור של פלדה, שהכנסנו לתוך נוזל צמיג. אז מסתבר שהנוזל הזה הוא גליצרול, בסדר? זה הנוזל שיש לי פה, זה גליצרול. והיה לי כדור פלדה, שנכנס לתוך הצינור הצמיג. זה מה שהיה בתרגול ראשון, נכון? עכשיו, יש לי 0.015, זה טעות פה, זה של הכדור, בסדר? והקוטר של הצינור, קוטר של צינור 0.09 היה, בסדר? מטרים. טוב, שואלים, מה משקל הנוזל? גליצרול, מה משקל כדור פלדה? נתחיל עם הגליצרול. עכשיו, אני רוצה רק לעשות צעד 0 לפני צעד 1, כאילו צעד 1 לפני שאנחנו מחשבים כרגיל, כדי למצוא את המשקל, הכוונה למסה, בסדר? פה רצו את המסה, לא את המשקל. או המסה כפול הגרביטציה, לא משנה, אבל הכוונה להגיע ל-M, לקילוגרמים, כמה קילוגרמים יש. אני יכולה לעשות, אתם תגידו, אני יכולה לעשות רואו כפול V, זה נכון, אבל אני רוצה לעשות צעד אחד לפני, כדי לא לשכוח מאיפה באנו. כשמדובר, זה MG, גליצרול. כשמדובר בנוזלים, בחלקיקים, במשהו שהוא לא אחיד, או בוא נגיד, הנוסחה הבסיסית של הבסיסית של המסה, היא אינטגרל על רו די.וי.
עכשיו, בגלל שמדובר בחומר אחד קבוע, שזה הגליצרול, אני מוציאה את הרו, ואני נשארת עם אינטגרל על dv, שזה בעצם הנפח. סבבה? ואז אני עושה נפח של גליל. זה גליל, כי הגליצרול נמצא בתוך הגליל. והרו של הגליצרול אני מחפשת באינטרנט, ואני אמצא שהוא שווה ל-1262. סבבה? אז אני מקבלת רו כפול הגליצרול, כפול נפח של גליל, שזה פאי d בריבוע חלקי 4 כפול הגובה. את זה מוצאים מהאינטרנט, וזה או מהטבלאות, או יהיה נתון. אם הוא לא נתון, אז כנראה הוא מה שצריך למצוא, בסדר? אבל בדרך כלל הוא או נתון, או למצוא, או משהו ידוע, בסדר? זה 1262, מכפילים בפאי כפול, אמרתי לכם שה-D של הצינור זה 0.09, הקוטר של הצינור, 0.09 בריבוע חלקי 4, כפול הגובה 0.4. שימו לב ליחידות, אני לא כתבתי, אבל שימו לב, הן מסתדרות כאן, ואני מקבלת 3.21 קילוגרמים. נעבור לכדור הפלדה. שוב, לא לשכוח מאיפה באתם. ושוב, יש לי חומר אחד קבוע, שזה הפלדה, רו של הפלדה, ואני נשארת עם אינטגרל על dv, שזה הפעם נפח של כדור. רו של פלדה, זה לא בי פלדה, זה בי בו, כאילו, זה הכדור, בסדר? אז זה 8,000, אמרנו, זה מה שיצא לנו. יש כאלה שימצאו באינטרנט משהו אחר, 7,900 ומשהו, זה גם נכון, זה לא משנה. העיקר המסר, בסדר? כפול. מה הנפח של כדור? זה 4 חלקי 3 פאי r בשלישית. עכשיו, אני רוצה פה להוסיף צעד חשוב. ולמה הוא חשוב? בוא נגיד תיאורטית. פה אני יכולה לחשב את זה וזהו, אבל תמיד מתעסקים כמהנדסים עם כתרים. למה? כי קוטר יותר מדויק. אני יכולה להביא כדור ולמצוא את הקוטר שלו, אבל יותר קשה לי למצוא את הרדיוס שלו. למה? כי קשה לדעת אם אני באמת באמצע של הכדור. לכן בדרך כלל משתמשים בכתרים. אני עוברת לכתרים, ואז זה כפול פאי d בשלישית חלקי 6. אני פשוט מציבה d חלקי 2 במקום r. ואז אני מציבה כפול פאי כפול 0.015 בשלישית חלקי 6, כן? ואני מקבלת 0.014 קילוגרם. בסדר? אני אסכם לכם פה לסיכום. בדרך כלל הנוסחה הבסיסית היא m אינטגרל על רו dv, וכשמדובר בצפיפות שהיא יחידה, או חומר אחד קבוע, היא רו היא m חלקי v, ולכן m היא רו כפול v. בסדר? מקווה שעד עכשיו הכל היה ברור. ועכשיו נרענן קצת את המוח עם דברים שאנחנו לא אוהבים. מאמצי גזירה. מאמצי גזירה. למדנו. התעסקנו עם זה הרבה. אם זה הרבה ביומכניקה, לאלה שעשו מוצקים, לאלה שעשו טכן מכני, אם אני זוכרת נכון, וכל מיני. אנחנו יודעים, הבסיס, מאמץ גזירה, זה כוח חלקי שטח, נכון? זאת הנוסחה הבסיסית שלי. עכשיו, וביומכניקה ובמוצקים למדנו עוד נוסחה. הם אמרו לנו, אוקיי, אפשר לחשב את זה גם אחרת, יש לי G שהיא תכונה תלויה באיזה חומר אני, ויש לי את הגמה המקסימלית, שזה זווית המתיחה המקסימלית, שזה היה מדובר בביומכניקה, במוצקים וכל מיני דברים, לדעת מה, שלא מעניינים אותי כרגע, ולא מעניינים אותנו בכלל בקורס, זה לא נמצא אצלנו, בסדר? אצלנו זה אחרת. זה
מה שמעניין אותנו. למה? אני משתמשת בתכונה של הצמיגות של הזורם. מה שמעניין אותי זה הזורמים. בזורם יש צמיגות. למדנו על הצמיגות לפני כמה דקות, נראה לי. אז בעצם זאת נוסחה חדשה, שבה גם אפשר להשתמש, ואנחנו יכולים לכתוב אותה בצורתה האחרונה, באופן הזה. mu כפול du ל-dy. אם u היא הצמיגות, du ל-dy זה גרדיאנט המהירות, זאת הנגזרת המרחבית, זה השינוי של המהירות של הנוזל כתלות בגובה. זה די מזכיר לנו שכבות גבול, לצערי, אבל זה המצב, בסדר? עכשיו ניקח ככה מבוא קטנטן לשאלה 2. תמיד בזורמים או בחומרים מתקיים שככל שהחומר יותר מוצק, יש לו התנגדות יותר גדולה למזיגה, נכון? כלומר, הצמיגות שלו יותר גדולה, יותר גבוהה. לכן מתקיים שהצמיגות של המוצק יותר גדולה מהצמיגות של הנוזל, והצמיגות של הנוזל יותר גדולה מהצמיגות של הגז, בסדר? כאילו זה. וגם זה נכון לגבי הצפיפויות. ככל שאני יותר צפופה, אני יותר נוטה להיות חומר מוצק, נכון? עכשיו, זה תמיד מתקיים, חוץ ממצב אחד, או חומר אחד, או בוא נגיד זורם אחד, שהוא, אתם יכולים לנחש? אני יודעת שאתם לא תנחשו, כי אני לא רואה אתכם, ואנחנו לא בלייב, אז אני אגיד לכם, מים. למים יש תכונה מאוד נפלאה, שהיא הפוך. סליחה, הנה, יש לכם פה את הציור הזה, שמראה לנו את תכונת האנומליה של מים. כשאני לוחצת על קובייה של קרח, אני כאילו, יש לי מאמץ מכל הכיוונים, זה מוסיף את הצפיפות, נכון? הוא נהיה יותר צפוף, אבל הוא גם הופך לנוזל, הוא הופך להיות מים. וזאת תכונה מיוחדת. בדרך כלל זה לא קורה, בדרך כלל צפיפות של מוצק יותר גבוהה מצפיפות של נוזל, חוץ ממים. במים הצפיפות של מים נוזליים היא 9,097, הצפיפות של קוביית קרח או מים מוצקים זה 917. בסדר? אפשר לראות את זה גם בדיאגרמת הפאזות של המים, שבאיזשהו שלב, לפי הקווים של הנוזל והמוצק, אני יודעת שאני לא מציירת טוב, אבל תבינו את המסר, באיזשהו שלב, בהעלאת הלחץ, אני יכולה לקפוץ ממוצק לנוזל, בסדר? אני יכולה להפוך ממצב מוצק למצב נוזל, וזה מה שקורה במים, עם העלאת הלחץ. ועכשיו אנחנו מגיעים לשאלה 2, השאלה שבגללה עשינו את המבוא הזה. בשאלה 2, נתון מחליק קרח עם הנתונים בתמונה. יש לי מחליק של קרח, אנחנו רואים, כשאתם הולכים לקניון הקרח, או לא יודעת איפה יש עוד משהו כזה, באיזשהו מרכז באילת, במרכז קנדה, לא יודעת איפה יש, אלה שמחליקים על קרח, נכון? אלה שלא מפחדים ואין להם מה להפסיד בחיים. עכשיו, המחליק קרח הזה, אם אנחנו מסתכלים במיקרו, מתחת ללהב שיש בנעל, שם קורה התכונה הזאת. שם יש לי את התכונה של הפיכת המים ממוצק, כאילו מקרח, למים נוזליים. למרות שאני מוסיפה, או בוא נגיד, לוחצת. זה נהיה יותר צפוף, אבל יותר נוזלי. אז זאת דוגמה למצב שבו אנחנו מקבלים את התכונה הזאת, או רואים את התכונה הזאת,
ובסעיף א' שואלים, בעזרת שקול הכוחות של ניוטון בכיוון התנועה X, מהי המשוואה של התנועה של חלקיק הזורם? טוב, אני משתפת אתכם את הציור הזה. יש לי את השכבה של מים, או שכבה של קרח, ומעליה יש את הלהב, או את הסכין, או לא יודעת איך קוראים לזה. אם אני לוקחת דיפרנציאל קטן של קוביית הקרח, הנה, בגובה דלטה dy, מ-y מסוים ועד y ועוד dy, המהירות שלי היא בכיוון x, ולכן קוראים לה u, הקובייה המרחבית, ולכן יש לי dx ו-dz, ומבקשים ממני לעשות שקול כוחות. עכשיו, שקול כוחות זה איך שראינו בתרגול ראשון, סיגמה f בציר x, כי המהירות שלי היא בציר x, היא השינוי של התנע כתלות בזמן. הכוח שיש לי מצד שמאל, עכשיו אני אנתח רק את הצד השמאלי של המשוואה, יש לי את הכוח העליון ויש את הכוח התחתון. הכוח העליון שזה ב-y ועוד dy, והתחתון זה ב-y. עכשיו, בכל אחד יש לי כוח גזירה. למה? שוב, כי זה איזשהו חיכוך בין שכבות הזורים. אז יש לי את השכבה שמלמעלה והשכבה שמלמטה. אז אני יכולה לחלק את ה-F ל-F up ו-F down, ולפי כלל השרשרת, שוב, איך שעשינו בתרגול ראשון, יש לי P זה mu, כאילו מסה כפול מהירות. יש לי dm ל-dt כפול u, ועוד du ל-dt כפול m. המסה לא משתנה כתלות בזמן, ולכן אני נשארת רק עם המסה כפול du ל-dt. חוזרים לצד שמאלי, יש לנו את ה-F. מאמץ הגזירה, או כוח הגזירה שיש לי בצד העליון, הוא פשוט השטח כפול טאו, נכון? כי למדנו, כי מאמץ הגזירה זה כוח חלקי שטח. עכשיו אני רוצה את הכוח, ולכן זה הטאו כפול ה-A. ולכן יש לי A כפול טאו. איזה טאו? זה טאו yx, כי הגבהים שמשתנים לי עם y, y זה מה שמשתנה, זה פעם y וזה פעם y ועוד dy, והמהירות שלי, זה לאיפה אני הולכת, זה לכיוון x. ולכן, זה ב-y ועוד dy, וזה מינוס הכוח שיש לי מלמטה, שזה טאו yx ב-y. וזה שווה ל-du, ל-dt, כפול m. נכתוב את זה ככה. עכשיו, אני מוצאה את a, אפילו a טאו. לא, זה לא אותו טאו, סליחה. אני מוצאה את a, טאו yx, ב-y ועוד dy, מינוס טאו yx ב-y, וזה שווה ל-m du ל-dt. סליחה, לא כותבים את זה ככה, לא לחזור על הטעות הזו. סבבה, אז עכשיו יש לנו כמה טריקים, בסדר? ואני מתנצלת מראש שזה יהפוך להיות משהו וואי, למה עשית את זה? איך הלך בראש? איך... יעלה לכם בראש אחר כך. תתרגלו לעשות את זה, בסדר? זה בסדר גמור. אתם תראו שזה די יחזור על עצמו. כל דבר שאנחנו נרצה שאתם תדעו, אנחנו נראה לכם אותו. לא נביא לכם משהו מהמאדים. סבבה? עכשיו, אני יודעת שאת המסה אפשר לבטא, אני מתחילה מהקל. אפשר להגיד שאני רוצה לכתוב במקום המסה, לא dv, סבבה? וה-dv הוא a dy.
אז בסך הכל, כל זה אפשר לכתוב כ-row A, D, Y. למה? קודם כל כי אפשר. למרות שאני יכולה לחשב את זה, אבל פשוט טריקים שאני רוצה שאתם תדעו. הפעם נתון לי row, אני יודעת שזה מים. הפעם נתון לי ממדים, אני יודעת שאני יכולה לחשב את השטח. פעם אחרת לא יהיה לכם את זה. סבבה? אז שתדעו שאפשר להתפטר מהדברים האלה לידי הטריקים. עכשיו, הטריק היותר יפה, טריק של מישהו שכולם אוהבים לשנוא, טיילור. אני יכולה לפתח את האיבר הזה לטור טיילור. למה? כי אני יודעת שאם אני מפתחת אותו לטור טיילור, יהיה לי, קודם כל אני מזניחה את רוב הטור, כמעט כולו חוץ מאחד או שני ביטויים, ואחד הביטויים, שהוא הביטוי הראשון, הוא יהיה ממש שקול לזה, ואז זה יתבטל לי. אם אני מפתחת את טיילור של תאו yx ב-y ועוד dy, זה יהיה תאו yx ב-y, ועוד d תאו ל-dy, זה נגזרת חלקית, dy, ועוד כל בחזקות האלה, שאני אזניח, אפילו לא רוצה לכתוב את זה, סבבה? זה טיילור, ואני יודעת עכשיו, כשאני אציב את הטור של טיילור, במקום הביטוי הזה, זה מה שיהיה לי. יש לי A, במקום זה, או זה, אני כותבת זה, כי השאר הזנחתי, יהיה לי תאו yx ב-y, ועוד d תאו ל-dy, dy, ועכשיו חזרתי לפה, מינוס tyx ב-y שווה ל-row a dy du ל-dt. מה יש לי פה? זה מינוס זה 0, קיבלתי שני ביטויים זהים, ולא רק ככה, אני יכולה לחלק אני מתנצלת רון, a dy. סבבה? ואז a ו-dy ילכו, ונשאר עם d תאו ל-dy, נכון? זה תאו yx, שווה ל-row, זה יתבטל, dy ל-dt. זה מה שאני מקבלת בסוף. וזה היה סעיף א', לצערי. ככה התחלנו? כן, ככה התחלנו. לא התחלה הכי טובה, אבל זה מגניב. עכשיו לסעיף ב'. בסעיף ב' הם שואלים מהו פרופיל הזרימה. אז אני פשוט לוקחת את ה-dy, את ה-d תאו. אני לא יודעת מה קורה, שנייה. d תאו yx ל-dy שווה ל-rho dy ל-dt. זה הדבר האחרון שקיבלנו. אני מציבה קשר מאוד חשוב שהצגתי לכם במבוא, או אולי ברענון שמאמצי גזירה, שיש לנו נוסחה חדשה בזורמים למאמצי גזירה. אנחנו נשתמש בנוסחה מסעיף א', זאתי הנוסחה, פשוט העתקתי, ונזכור את הקשר הזה, שתאו yx הוא שווה בעצם לצמיגות כפול השינוי של המהירות. ואני מציבה הכל, אני מקבלת מיו, הוא קבוע, נכון? ולכן אני יכולה להוציא, או אני פשוט אכתוב הכל, ואז אני מוציאה d מיו du ל-dt, סליחה, זה du ל-dy, זה שינוי של המהירות כתלות בגובה. אז y
ל-dy שווה רו dy ל-dt. מיו החוצה, d בריבוע u ל-dy בריבוע שווה לרו כפול dy ל-dt. מה קיבלנו? קיבלנו, נכון מאוד, מדח. מי רוצה לפתור מדח? אני אישית לא רוצה. אם בא לכם לפתור, שיהיה לכם לבריאות, אני לא קשורה לזה. זה דיו. סבבה? אבל זה עוד טריק שאתם יכולים להשתמש בחיים שלכם. יש לנו מידע על כל הגדלים, ואם לא, על סדרי הגודל. יש לנו הכל כמעט. לכן, אנחנו ננסה להבין איזה איבר יותר דומיננטי, ואולי אפשר להזניח. סבבה? ננסה ביחד. זה האיבר הימני. אני אתחיל איתו. יש לי DU. בואו נעשה משהו כזה. אני אכתוב את כל הגדלים שיש לנו בצד, ואז אנחנו נשווה. יש לי קודם כל צמיגות. צמיגות של מים. אני יודעת מה היא. היא 10 במינוס 3, כמעט. פסקל. שנייה. כפול. שנייה. יש לי את הצפיפות. הצפיפות של המים, אני גם יודעת, היא משהו כמו 1000. בסדר? קילוגרם. 10,000. למטר בשלישית. עכשיו, יש לי DU, ויש לי DY, ויש לי DT. אני יכולה, במקרים שיש לי את הגדלים האלה, או יש לי את הציור שאני יכולה לפיו לדעת מה הפרשים, להשתמש בדלתא, כי דלתא זה הפרש, נכון? אני יכולה לכתוב דלתא U, זה בעצם ה-US, שזה ה-U שנתון בשאלה, אם אתם מסתכלים פה, הנה. וזה שווה ל8 מטרים לשנייה. כנ"ל עבור dy, אני יכולה לכתוב דלתא y, שזה בעצם הגובה שיש לי, והוא נתון כ10 במינוס 7 מטרים. וכנ"ל לגבי הדלתא t. ה-dt בעצם, אני יכולה לכתוב דלתא t במקום ה-dt, וזה יהיה מאוד קרוב לדלתא x חלקי דלתא t. למה? כי זמן זה מרחק חלקי מהירות. עכשיו, מה המרחק שיש לי? או בעצם הדלתא x? זה כל הלהב, נכון? זה ה-L שנתון, והמהירות היא ה-US. אנחנו מחשבים, זה 0.3 חלקי 8. 0.3 נתון פה, שוב, זה ה-L, וה-8 זה המהירות. בסדר? יש לי את כל הגדלים האלה. יש לי מידע. אני יכולה לנסות לבדוק, האם יש משהו יותר גדול או יותר גבוה ממשהו אחר. יכול להיות שלא, אבל יכול להיות שכן. למה לא לנסות? שאפשר להתחמק ממדח. אז יש לי, אוקיי, זה יותר מדי גדול. בצד ימין, בצד שמאל, בצד ימין יש לי רו du dt, ופה יש לי מיו, t בריבוע u ו-dy בריבוע. את המיו, זה איזשהו גודל, בואו נשאיר מיו בינתיים. אמרנו שדלתא u היא us, ושדלתא y היא הגובה h, ושהdt היא L חלקי המהירות US, נכון? זה כל הדברים שכתבתי פה. אני מציבה את הדברים האלה, ומנסה לראות אם אני מגיעה למשהו מעניין או לא. נבדוק, יש לי פה US חלקי H בריבוע, בצד שני יש לי רו כפול US חלקי דלתא T או DT, שהיא דלתא T, שהיא
L חלקי מהירות הסרפייס. סבבה? U, עם U מבטלים אחת את השנייה, אני נשארת פה עם U חלקי H בריבוע, בצד שני רו U חלקי L. עכשיו אני מציבה. mu זה 10 במינוס 3, h הוא 10 במינוס 7 בריבוע, וזה שווה ל-10 ב-11. צד ימין שווה ל-9, 9, 7, או בעצם כתבנו את זה כבר 10 בשלישית, זה לא משנה, שטויות, כפול שמיני, 8, אני רעבה, בגלל זה אני כל הזמן מתבלבלת, חלקי 0.3. ואני מקבלת פה 2.7 כפול 10 בחזקת 4, כמעט. מה אני רואה? אני רואה שאיבר שמאלי הרבה יותר גדול מאיבר ימני. כמעט פי 10 מיליון. זה מאוד גדול, זה מאוד משמעותי, ולכן אני יכולה להזניח את האיבר הימני. אם אני מזניחה את האיבר הימני, אני מקבלת פשוט, אם מזניחים את זה, אני מקבלת מדר רגילה בסדר שני, שהפתרון שלה ידוע, או בעצם פתרנו אותו בתרגול ראשון. אני מקבלת d בריבוע u ל-dy בריבוע שווה ל-0, ו-u של y היא c1y ועוד c2. זהו. אז כשאפשר להתחמק ממדח, כשאפשר לעשות משהו שמוביל אותנו לתשובה נכונה, גם אם מזניחים, אנחנו מניחים, מזניחים, מצליחים. סבבה? אלה המהנדסים. עכשיו, תניחו ותזניחו, אבל שוב, כשאפשר. קודם כל בודקים. לא עכשיו רואים שאיבר שמאלי הוא יותר גדול מאיבר ימני פי 2, ואז אפשר להזניח. לא. זה גדול פי 10 מיליון. לא יודעת מה המדד, אם יש כאילו סף ספציפי שמעליו כן מזניחים, מתחתיו לא, אבל לא נראה לי שנשים אתכם בדילמה כל כך לא יפה, בוא נגיד. זהו, מה קיבלנו? שפרופיל הזרימה אינו ליניארי, נכון? אם שאלו על פרופיל הזרימה, בגלל זה פיתחתי את המשוואה עד הסוף, פתרתי את המשוואה. אני קיבלתי שהפרופיל של הזרימה ליניארי. יש לי תלות ליניארית בין המהירות ובין הגובה. טוב, ג' בסעיף ג' ביקשו תנאי שפה וגם גבוהים. מה הם תנאי השפה? תנאי השפה שלי, המהירות ב-0 היא 0, והמהירות ב-h היא מהירות עליו, או מהירות הבן אדם, ה-US. מהתנאי הראשון אני מקבלת C2 שווה 0, ומהשני אני מקבלת C1 שווה US חלקי H. ולכן U של T של Y שווה ל-US חלקי H כפול Y, ואפילו אולי יותר נכון לכתוב את זה, U של Y ו-T, כי אנחנו התחלנו ממדח, נכון? אנחנו והזנחנו כדי שיהיה לנו יותר קל לפתור, אבל זה עדיין תלוי בזמן. מה תלוי לי בזמן? המהירות. חלקי H כפול Y. סבבה? מה קיבלנו פה? קיבלנו איזושהי זרימה שקוראים לה quick flow. quick flow היא זרימת נוזל צמיג ברווח בין שתי משטחים למשל, שאחד מהם נע באופן משיק ביחס לשני. לאו דווקא שני נוזלים, כאילו, התנועה יחסית של משטחים מטילה לחץ גזירה על נוזל ומעוררת זרימה. וזה בעצם מה שגורם לו להיות מיוחד. זה כמו ספינה מעל האוקיינוס, זה כמו מה שיש לנו פה בדוגמה הזאת.
אז לזה קוראים זרימת קוויט בדינמיקה של הנוזלים. שוב, זרימת נוזל צמיג ברווח מסוים, אחד מהם נע באופן משיק ביחס לשני. כאשר התנועה היחסית של המשטחים מטילה לחץ גזירה על הנוזל ומעוררת זרימה. בסדר? אפשר להגיד, במילים אחרות, זאת שכבה שקורעת זורם בצורה משיקית. יש לי פה את הציור, והוא בדיוק על מה שכתבתי, אבל נראה לי שזה מובן, נכון? זה איזשהו, אני אצייר את זה שוב, אם זה X. יש לי פה את המים, פה את הלהב, סבבה? אם זאת מערכת הצירים שלי, X ו-Y, יש לי פרופיל זרימה ליניארי, ואני מגיעה בסופו של דבר US. סבבה? מקווה שכן, אם לא, אני זמינה במייל. וסעיף ד'. סעיף ד' הוא הכוח שהמחליק יוצר על המים. הכוח שהמחליק יוצר על המים זה לפי, או בעצם, טוב, זה לפי המשוואה שתמיד אנחנו משתמשים בה, שתמיד היינו משתמשים בה כשרוצים כוח, כשיש לנו מאמץ גזירה, שזאת הנוסחה של טאו שווה F חלקי A. השתמשנו בה כבר פעם או פעמיים, לא זוכרת, או הזכרנו אותה פעמיים, והשתמשנו בה פעם אחת. עכשיו, שוב אני רוצה לזכור מאיפה באנו. תמיד תזכרו מאיפה באתם. לא לשכוח. תהיו אורגינליים. F תמיד מגיע מאינטגרל על טאו dA, וכשזה משהו אחד קבוע יחיד, לא משנה, אז מבטאים על אינטגרל. סבבה? טאו יוצא החוצה, יש לי אינטגרל על dA. עכשיו, מה זה טאו? קודם כל, בואו ניקח את טאו הצידה. טאו. זה טאו של המים, נכון? וזה טאו yx, כי המשתנה שלי זה ה-y, הגבהים, והמהירות שלי היא בכיוון x. ואני יודעת שאני יכולה לדעת מה זה טאו מהנוסחה האחרת, השנייה, שלמדנו היום. שאמרתי לכם שבמכניקת זורמים, זאת הנוסחה שלנו. מעניין אותנו נוזלים, בעצם זורמים, ויש לי צמיגות. לכן היא שווה לצמיגות של מים, כפול du ל-dy. ולא לשכוח את הקירובים שעשינו, זה יהיה שווה, או שווה בערך, לדלטה u חלקי דלטה y, שזה ה-h. טוב, אני אעשה את זה בעוד צד. h2o כפול ה-us חלקי הגובה. סבבה? זה הטאו שלנו. ולכן, אני חוזרת לאינטגרל, אני מקבלת שהכוח שלי שווה לצמיגות של המים כפול מהירות חלקי גובה, והאינטגרל על dA אפשר לכתוב כאינטגרל מ-0 ל-w, אינטגרל מ-0 ל-l, dx, dz. זה העובי והאורך, והם גם נתונים בשאלה. ובסך הכל אני מקבלת WL כפול מיו של מים, חלקי H כפול המהירות, וכל זה ב-X כובע. הכוח שהמחליק יוצר על המים זה בכיוון X. סבבה? בסעיף A שואלים מהי משוואת התנועה של המחליק. משוואת התנועה, תמיד כששואלים על משוואת התנועה, אם שמתם לב, אנחנו מתחילים עם שקול הכוחות, שזה סיגמה F, וזה שווה לשינוי של אתנה כתלות בזמן. ואתנה הוא תמיד מסה כפול מהירות. כתבתי את זה ככה כי לפעמים כותבים מהירות V, לפעמים U, תלוי בכיוון. העיקר שאתם מבינים שזה מסה ומהירות. שוב,
אני לפי כלל השרשרת עושה dm ל-dt כפול u ועוד du ל-dt כפול m, וזה נופל לי כל עוד לא דיברנו על שינוי במסה. עכשיו, מה יש לי בצד שמאל? לפי חוק שלישי של ניוטון, לכל ריאקציה יש ריאקציה שווה בגודלה והפוכה בכיוונה, נכון? ולכן הכוח הפעם יהיה אותו כוח שמצאנו בד' שהמחליק יוצר על המים. עכשיו יש לי מה המים מייצרים על המחליק, כי אני רוצה למצוא את המשוואה של התנועה של המחליק. יהיה אותו דבר, אבל במינוס. ולכן זה מינוס WL מיו U חלקי H. עכשיו, ואני רוצה שתשימו לב פה למשהו. מה זה? טוב, אני לא מצפה לשמוע תשובות, אבל מצפה שתפסיקו את הסרטון ותנסו למצוא קשר בין מה שלמדנו בתרגול ראשון לבין מה שיש לנו פה. כתבתי שהכוח שלי הוא איזשהו פקטור, איזשהו משהו כפול המהירות. המשהו הזה הוא היה CD, הוא היה הקבוע של כוח הגרר, ולכן אני יכולה להגיד שזה CD, הוא הקבוע שהיה לנו בנוסחה של כוח הגרר, אם אתם זוכרים, ואם לא, הנה הזכרתי לכם. סבבה? אני מקבלת בסך הכל מכל הנוסחה הזאת, אם אני כותבת לי ש-CD שווה לכל הערכים האלה, אני מקבלת מדר הומוגנית, אני פותרת על ידי הפרדת משתנים, המדר שאני מקבלת היא DUS ל-DT, ועוד M חלקי CD, CD חלקי M כפול U, S שווה ל-0. אני פותרת על ידי הפרדת משתנים, כמו שעשינו בתרגול ראשון, אני לא עושה את זה שוב, אבל תזכרו שגם הגדרנו את הזמן האופייני אז, וזה היה CD חלקי M, זה 1 חלקי טאו, בואו נכתב את זה טאו C כאילו, שזה טאו חדש, זה לא טאו שהיה לנו, ואז הפתרון של המדר שלנו, US של T, שווה ל-U0 כפול אקספוננט מינוס T חלקי טאו. בסדר? אם אתם שמים לב, בכל פעם שיש לנו מדר מצורה הזאתי, הומוגנית, אנחנו מקבלים צורה מסוימת של פתרון. מה ששונה בדרך כלל זה הטאו, זה הזמן האופייני. בסעיף ו' שואלים מהי המהירות הטרמינלית של חלקיק, ואני מצפה שכולכם תצחקו עכשיו אם היינו בכיתה 0. בטח. המהירות הטרמינלית של החלקיק תהיה 0. היא המהירות הסופית תמיד שהגיע אליה זורם אחרי, אמרנו שאחרי תקופה כלשהי הוא מגיע למהירות אחת גבוהה, סבבה? במקרה הזה המהירות הטרמינלית שלנו היא 0. 0. סבבה? וסעיף אחרון, לא מבטיחה שזה אחרון, אבל מקווה. אני יודעת שזה מעייף, אבל שימו לב, זה דבר נפלא, זה שאלות ממש טובות. תזכרו את כל הטריקים, אנחנו מנסים לתת לכם את כל הדברים שאתם צריכים, סבבה? גם תשאלו הרבה שאלות. תפיצו אותנו עם שאלות, ולא לדחות. כל פעם כשאתם דוחים משהו, זה כמו מגדל. יש בסיס מסוים שכדאי לכם לתמק בו, בגלל זה אנחנו עדיין בתכונות של זורם, סבבה? תתמקו בו, תבינו את זה, תפנימו אותו עד הסוף, כי אחר כך כל מה שתבנו מעל יהיה יציב, סבבה? בסעיף האחרון שואלים מתי יוצרים. מהו X סטאפ שלנו? אז מאיפה מתחילים? קודם כל,
אני יודעת. US של T שווה dx ל-dt, נכון? זה מרחק חלקי זמן. ו-dx שלי, מה שמעניין אותי זה ה-x, נכון? אני רוצה למצוא x של t, ואז למצוא ב-t אינסופי, מה אני מקבלת, נכון? אני רוצה את x, ולכן אני מבודלת את ה-dx. dx זה us של t כפול dt. מה אני עושה? אינטגרל על שני הצדדים. אינטגרל על dx שווה אינטגרל על us של t dt. כמובן, הכל זה מ-0 ל-t, נכון? כאילו, הזמן זה מ-0 ל-t, וזה x ב-0, x ב-t. x של t מינוס x ב-0 או x0, בוא נגיד, זה יהיה, אמרנו שה-us של t שווה ל-u0, הנה, זה. כפול האקספוננט. u0 בחוץ, אינטגרל מ-0 ל-t על האקספוננט, אני מקבלת מינוס x0 שווה u0 כפול. אני מקבלת, התשובה של האינטגרל היא מינוס טאו e מינוס t חלקי טאו, זה הכל טאו c ולא טאו yx, שימו לב, מ-0 ל-t. אני מציבה ומבודדת את x של t, אני מקבלת ש-x של t שווה x0 ועוד u0 טאו כפול 1 מינוס אקספוננט טאו c. איך אני אדע מתי אני עוצרת? ה-x סטאפ שלי, אני משאיפה את ה-t לאינסוף. אחרי זמן אינסופי כלשהו, אחרי זמן רב, אני עוצרת. ולכן אני מקבלת, זה מתאפס לי באינסוף, נכון? ואני מקבלת שזה שווה ל-x0 ועוד u0 טאו c. זה ה-x סטאפ שלי. זה המקום שבו אני עוצרת. טוב, זה היה התרגול. סיימת. מקווה שהיה ברור. לכל שאלה אני זמינה במייל, שוב, גם רון זמין, גם ז'וזווה זמין. מוזמנים לקחת חלק גם בפורום השאלות, לא יודעת אם נפתח או עדיין לא, אבל תמיד אפשר לקבל מענה, אפשר גם לקבוע שעת קבלה, ותמיד, תמיד, תמיד, הכי, בוא נגיד, אם אתם רוצים ללכת על בטוח, תשלחו את השאלות במייל, ננסה, או אני אנסה לענות במייל, סבבה? אם אני רואה שזה לא יהיה מובן במייל ושצריך פגישה, אני אעשה שעת קבלה. אם אני עונה במייל ואתם עדיין לא רוצים לשמוע את זה, או לראות את זה, לקרוא את זה במייל, תכתבו שאתם רוצים שעת קבלה, סבבה? אבל תמיד אפשר מראש לשלוח את השאלות ולנסות ללכת על בטוח. כי יכול להיות שעד שאנחנו נפגשים, תצטרכו ללמוד עוד, לא יודעת מה, יהיה לכם עוד משהו שאתם צריכים להבין, שיתבסס על מה ששאלתם, אז תמיד תשלחו את השאלות במייל, ואנחנו תמיד נעשה מה שנוח לכם כמובן. מקווה שניפגש בקרוב, זהו בגדול. מקווה שנהנתם, שיהיה לכם לילה טוב.